כשיש לך התקף אסתמה, אין לך נשימה. כשאין לך נשימה, קשה לדבר. המשפט שלך חסום על ידי כמות האוויר שאתה מסוגל להוציא מהריאות. זה לא הרבה. משהו בין 3 ל-6 מילים. זה נותן כבוד למילה. אתה עובר בין ערימות המילים שעולות לך בראש, בוחר את הכי חשובות, וגם אין עולות לך. לא כמו אנשים בריאים שמוציאים את כל המילים שהצטברו להם בראש, כמו שמוציאים אשפה. כשמישהו בזמן התקף אומר, אני אוהב אותך, או אני נורא אוהב אותך, יש הבדל. הבדל של מילה. מילה זה המון. כי מילה יכולה להיות לשבת, ונטולין, או אפילו אמבולנס.